בתורה נאמר, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. כלומר, הצטווינו לספור שבעה שבועות ממחרת השבת. מה פירוש השבת? אין הכוונה לשבת בראשית. שבת רגילה נקראת שבת בראשית. כלומר, לפי סדר בריאת העולם. אלא כאן מדובר על חג הפסח. שהצטווינו לשבות ממלאכה, ביום החג הרי שובתים ממלאכה. ועל זה נאמר, וספרתם לכם ממחרת השבת. לפני הפסוקים האלה מדובר על חג הפסח, ועל זה הוא אומר, למחרת היום שאתם שובתים ממלאכה, מאז צריך להתחיל את הספירה. מיום אביאכם את עומר התנופה. כי יש מצווה מהתורה שאסור לאכול מהתבואה החדשה שצמחה באותה שנה, עד שיקריבו את העומר. עומר זה מידה מסוימת. עשירית האפה, כמו שיש היום שיעורים של משקל, יש גרמים, יש קילו, אז העומר זה עשירית האפה. היו לוקחים כמות של עומר מהקציר הראשון של השעורים, מניפים אותו בבית המקדש, מעלה ומוריד, מוליך ומביא, שהיה בזה גם כן סגולות גדולות של שמירה, עושים בגלל שהתורה אמרה, אבל מרוויחים ממילא גם את השמירה ואת התועלת שיש בדברים, כמו שרשי גם מביא את הדברים על החומש. ועם זה היו גם מקריבים קורבן. כבש היו מקריבים בבית המקדש, זה דבר שהיו עושים אותו למחרת חג הפסח, כלומר ביום הראשון של חול המועד. ומאז היה מותר לאכול מהתבואה החדשה. עד עצם היום הזה אסור לאכול מתבואה חדשה, אף על פי שאין לנו בית המקדש ולא מקריבים את העומר, אבל צריך שיגיע התאריך של יום הראשון של חול המועד של פסח, ומאז מותר לאכול מהתבואה החדשה שצמחה באותה השנה. אבל לפני כן, גם אם קצרו, צריכים לשמור, עדיין לא לאכול מהתבואה החדשה, אלא משל שנה שעברה, עד שיעבור התאריך הזה. מאז שהיו מקריבים את העומר, אומרת התורה, וספרתם לכם, היו צריכים לספור 50 יום, ומגיעים לחג השבועות. יום ה-50 זה חג השבועות. שאז גם היו מקריבים מנחה חדשה. מה זה מנחה חדשה? הרי כבר הקריבו את המנחה של העומר. מה יש להקריב עוד הפעם מנחה חדשה בחג השבועות? היו מקריבים מהחיטים. בפסח היו לוקחים מהשעורים והיו מניפים בבית המקדש. ובחג השבועות היו לוקחים מהחיטים. הזמן של הקציר של החיטה מאוחר יותר משל השעורה. השעורה מזדרזת יותר לצמוח. והקציר של החיטה היה סמוך לחג השבועות. ואז היו מביאים, והתורה מפרטת, שם כבר היה הרבה יותר קורבנות שהיו מקריבים ביחד עם החיטים. של חג השבועות. היו מביאים שבעה כבשים, פר, איל, שני אלים היו מביאים, וסעיר. נמצא שהיום הראשון של ה-50 היה מנחת שעורים, ויום ה-50 מנחת חיטים, שזה ביום חג השבועות. זאת אומרת, עצם המצווה הזו היא קשורה לעניין של הקציר. אבל יש בזה עוד עניין. כשעם ישראל יצא ממצרים, והודיעו להם שביום ה-50 יקבלו את התורה. הגילוי של משה רבנו בסנה, כשהיה רואה את הצון, איפה היה הסנה? בהר סיני, כמו שקדוש ברוך הוא אומר לו, כשעתיד להוציא את עם ישראל ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. זה היה במעמד של הסנה. אז הוא אומר לו, כאן במקום הזה, על ההר הזה, הר סיני, זאת אומרת שהסנה היה בהר סיני, פה אתם תקבלו את התורה. מה זה תעבדון? הנון מיותרת. תעבדו לסוף נון. אומר לו, בסוף 50 יום, אתם תקבלו פה את התורה. זאת אומרת, כשיצאו ממצרים כבר ידעו מה התאריך של מתן תורה. אז הגעגועים של עם ישראל, הצמה, הרי יצאו ממצרים והרסתיך לי לעולם, ידעו שהחופה, מעין חופה, היה כמחולת המחניים, שם במעמד הר סיני, שירדו מחנה של מלאכים מלמעלה. אין ספור מלאכים ירדו ושמו כתר רוחני על ראשו של כל יהודי ויהודי. היה מעמד עצום, כמו חופה, שהיה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, שכל שיר השירים, הוא בנוי על משל ונמשל של הקשר המיוחד הזה שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. לכן גם קוראים בליל הסדר, נוהגים לקרוא את שיר השירים. וכך עם ישראל התכונן בגעגועים, ידעו צריכים לקבל את התורה, אבל לא ידעו מה כתוב בתורה. ידעו לקבל ספר הדרכה מבורא עולם, זה ספר שייתן את הסודות של כל הבריאה. שכל אנושי יכול לדעת שאם לוקחים אור וכותבים וקושרים, ויש בזה תפילין עם הערות, להבדיל כמו אנטנה שמניחים על מכשיר, וזה קולט את כל העולם לתוך המכשיר, כך אדם מניח תפילין, מקבל את כל האורות, מעצמו מי יכול לדעת דבר כזה?
כל הסודות של הבריאה, שגילוח בסכין, שזה עוקר את צינורות השפע הרוחניים של האדם, שכל אנושי לא יכול לדעת דברים כאלה מעצמו. כל התרי"ג מצוות הם הגילוי של הסודות של הבריאה, איך האדם בכל פעולה יכול להיכנס למערכות הכי פנימיות, באופן שיהיה לו טוב גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. הגעגועים והעצמה של עם ישראל, מתי נקבל את הספר ההדרכה הזה, שילמד אותנו את כל הסודות של הבורא, ויעני המלך חדריו, חדרי תורה, כל הסודות של הבורא, כל כך התגעגעו, כל כך רצו, עד שכל הם יהיו מדברים בינם לבין עצמם. אמרו, עבר יום אחד, עברו יומיים, יודעים שיש 50, אז אם עברו יומיים, יש לנו עוד 48 ימים. כל יום היו כבר, מתי יגיע היום הגדול הזה? וזה גם דבר שנמצא בעניין של ספירת העומר, שהיו כל יום יוצאים משער אחד של שערי טומאה, כשהיו במצרים, ירדו ל-49 שערי טומאה, היו כבר מאוד דומים למצרים בהרבה דברים. הדברים שמרו על עצמם, לא שינו את לשונם, לא שינו את שמותיהם, לא שינו את שפתם, שמרו על ייחודיות מסוימת. אבל מבחינת התרבות, היו כמו המצרים. הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. לכן גם הקדוש ברוך הוא ציווה אותם שיקחו את השה, שהיו המצרים עובדים את השה, ולפני שיוצאים ממצרים, אמרים, תשחטו אותו בידיים. כשישחטו אותו, ירגישו שאנחנו מתנתקים מהדבר הזה, שלא כמו שהריצו אותו במצרים, האווירה של המצרים, ידוע, חברה מאוד משפיעה, אפילו בדברים מוזרים, מאוד משפיעה על האדם. עם ישראל הושפעו מזה. כשחטו את השה בידיים, יצאו במרץ ובשמחה, ידעו שעם עבודה זרה גמרנו, כל יום נתהרו והתקדשו, יצאו משער טומאה, עלו לשער של קדושה, עד שביום ה-50 כבר היו כלי טהור לקבל את התורה. הרמב"ן כותב שם בביאורו לתורה על המצווה הזו של ספירת העומר, הוא אומר שהשורש של המצווה, הטעם של המצווה, הוא בדיוק כמו 7 שבתות של היובל, שגם שם 7 שמיטות עד שנת ה-50, שכל זה שייך ל-50 שערי בינה, שערי קדושה, שהאדם עולה ומתרומם, כל מערכות הבריאה, השבע שמיטות, זה לא שעברה שמיטה ואז חוזרים על אותו מחזור, אלא זה בסיבוב עולה. גם ההקפות שעושים 7 הקפות בשמחת תורה, כל הקפה זה, מבחינה פיזית נראה שחוזרים על אותו מקום. מבחינה רוחנית זה כמו ספירלה. כל סיבוב עלינו למדרגה יותר גבוהה על פי המבנה של הספירות העליונות, מי ששם לב ביהי רצון של ההקפות, מזכירים אברהם שהיה איש החסד, אחר כך גבורה, ושם השם מנוקד, יהי רצון מלפניך השם, שם השם מנוקד, על פי הניקוד של אותה ספירה, זה חסד, זה גבורה, ותפארת, עולים מדרגה לדרגה. וכך גם בספירת העומר, כשסופרים את העומר, בכל יום, בהרבה סידורים הדפיסו את העניין הזה, שכשאומרים היום אחד לעומר, מתחת זה כתוב חסד שבחסד, אחר כך גבורה שבחסד, אחרי זה תפארת שבחסד. אלה 7 הספירות התחתונות, יש 3 ספירות עליונות, שזה חוכמה, בינה ודעת, או כתר חוכמה ובינה, פעמים עונים את זה, פעמים עונים את זה. אחר כך יש חגת נהים, זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, אלה 7 הספירות התחתונות. והשבע שבועות של ספירת העומר מחולקים על פי 7 הספירות האלה, וכל יום ויום הוא מתחלק בתוך הספירה, גם היא עצמה מורכבת מספירות אחרות. גם אומרים, תלם נצח בנגינות מזמור שיר, שם יש 49 מילים. מלבד זאת, הפסוק שיש בלם נצח, ישמחו ורננו לאומים כי תשפוט עמים מישור וכו', גם שם יש 49 אותיות בדיוק, שכל זה בנוי על פי אותו שורש, על פי אותו יסוד. אז בהרבה סידורים, מתחת היום אחד לעומר, כתבו איזו מילה של המנצח שייכת לאותו יום, איזה אות מהפסוק ישמחו, איזה ספירה, ויש שמכוונים באותה שעה, אפילו אדם שהוא לא מקובל, טוב שתוך כדי יערהר בדעתו את מה שכתוב שם למטה. כי הספירה עצמה, יש בה את הפנימיות הרוחנית שלה. וכשאדם מברך וגם מהרהר בדברים, מעלתו עוד יותר גדולה. אבל העיקר של המצווה זה עצם זה שהוא סופר מקיים את המצווה של ספירת העומר. מה שנוהגים מנהגי אבלות בימי העומר, זה דבר שהוא לא קשור לעניין של הספירה עצמה. נראה בהמשך את הדינים של מנהגי האבלות שיש בימים האלה. אבל נפתח קודם כל בדברי השולחן ערוך, בסימן תף פטט, במה שנוגע להלכות ספירת העומר. בליל שני, אחר תפילת ערבית, מתחילים לספור העומר. ואם שכח לספור בתחילת הלילה, הולך וסופר כל הלילה. ומצווה על כל אחד לספור לעצמו, וצריך לספור מעומד ולברך תחילה. וסופר הימים והשבועות, כיצד?
ביום הראשון אומר, היום יום אחד לעומר, עד שמגיע לשבעה ימים. ואז יאמר, היום שבעה ימים שהם שבוע אחד. וביום השמיני יאמר, היום שמונה ימים שהם שבוע אחד ויום אחד. וכן עד שיגיע לארבעה עשר, יאמר היום ארבעה עשר ימים שהם שני שבועות. ועל דרך זה מונה והולך עד 49 יום. אם טעו ביום המעונן וברכו על ספירת העומר, חוזרים לספור כשתחשך. והמדקדקים אינם סופרים עצת הכוכבים. וכן ראוי לעשות. המתפלל עם הציבור מבעוד יום, מונה עמהם בלא ברכה. ואם יזכור בלילה, יברך ויספור. מי ששואל אותו חברו בין השמשות, כמה ימי הספירה בזה הלילה, יאמר לו, אתמול היה כך וכך. שאם יאמר לו היום כך וכך, אינו יכול לחזור ולמנות בברכה. אבל קודם בין השמשות, כיוון שאינו זמן ספירה, אין בכך כלום. בגמרא במסכת מנחות דף ממוו, הגמרא אומרת שאביי אמר, מצווה לממנה יומה ומצווה לממנה שבועה. כלומר, יש מצווה למנות גם את הימים וגם את השבועות. כי בתורה כתוב, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. מקום אחר כתוב, שבעה שבועות תספור לך. גם כתוב, תספרו 50 יום. זאת אומרת, התורה מזכירה גם את העניין של הספירה של השבועות, גם את הספירה של הימים. לכן אומר אביי, מצווה לממנה יומה ומצווה לממנה שבועה. והגמרא גם אומרת שרבנן דבר רב אשי, תלמידי חכמים שהיו בישיבה של רב אשי, כך היו עושים, היו מונים גם את הימים וגם את השבועות. אבל ממשיכה הגמרא שהממור היה מונה רק את הימים ולא היה מונה את השבועות. למה? אמר שזה רק זכר למקדש. זאת אומרת, היום ספירת העומר רק מדרבנן, זכר למקדש. ולכן היה סופר רק את הימים. כשבית המקדש קיים, היה מדאורייתא, היו מקריבים את העומר, אז היה עניין של ספירת העומר מדאורייתא. אבל היום שסופרים את העומר רק זכר למקדש, לא צריך למנות גם את הימים וגם את השבועות, אלא רק את הימים. השאלה, שתי הדעות הראשונות, אביי שאמר שמצווה לממנה יומה ומצווה לממנה שבועה, ורבנן דבר רב אשי, שגם היו מונים ימים ושבועות, האם היו מונים ימים ושבועות מכיוון שלדעתם ספירת העומר היום מדאורייתא, או שגם הם מסכימים שמדרבנן, ובכל זאת אומרים, אף על פי שמדרבנן, תספור ימים ושבועות. זה מחלוקת ראשונים. יש אומרים שספירת העומר גם היום מדאורייתא, שזו בעצם הדעה הראשונה של אביי ורבנן דבר רב אשי, שלכן היו מונים ימים ושבועות. ורק הממור סובר שזכר למקדש ואין הלכה כמותו, אלא כדעת האמוראים הראשונים שספירת העומר היום מדאורייתא. כך דעת הרמב״ם וכך דעת הריף. ועוד ראשונים שהיום מדאורייתא. אבל רוב הראשונים לא כתבו כך. ובשולחן ערוך מרן פסק כדעת הסוברים שספירת העומר היום רק מדרבנן. ובית יוסף כותב את זה בפירוש, שמכיוון שרוב הפוסקים, רוב הראשונים סוברים שספירת העומר היום מדרבנן, ככה הלכה, מדרבנן. ורואים את זה גם בכמה הלכות בשולחן ערוך, שכך דעתו שספירת העומר היום מדרבנן, ויש בזה נפקמינה גדולה להלכה. למשל, אדם שרוצה לספור בין השמשות את ספירת העומר, בין השמשות ספק יום, ספק לילה. בשקיעה, גלגל השמש נעלה מהעין, שקעה חמה, אבל עדיין קרני האור מאירות. אתה לא יכול לראות את הכוכבים. רק אחרי שהשמש ממשיכה עוד בשקיעה שלה, אז אתה מתחיל לראות את הכוכבים. זה נקרא צאת הכוכבים. מהשקיעה ועד צאת הכוכבים, ספק יום, ספק לילה. הספק הזה, בשעה הזאת, הרי צריך לספור בלילה, ועכשיו עדיין יום. האם אפשר לספור ספירת העומר בבין השמשות או לא? תלוי במחלוקת הזו. למי שאומר שספירת העומר היום מדאורייתא כמו בזמנם, הספק דאורייתא לחומרה, ממילא אי אפשר לספור בבין השמשות, צריך להמתין שיהיה לילה ודאי, צריך להמתין לצאת הכוכבים. אבל למי שאומר שספירת העומר היום רק מדרבנן, אז ממילא בבין השמשות, ספק יום, ספק לילה, זאת אומרת ספק היום הקודם, ספק כבר הגיע הזמן הברכה והספירה של היום הבא. ספק דרבנן להקל. ומעיקר הדין, מכיוון שספירת העומר היום מדרבנן,
אפשר לברך ולספור גם בבין השמשות. לא אומרים בזה ספק ברכות להקל, כי הברכה נגררת אחר המצווה, מכיוון שאפשר לעשות את המצווה בבין השמשות, ממילא אפשר גם לברך עליה. אמנם לכתחילה צריך להמתין לצאת הכוכבים, כמו שראינו בשולחן ערוך, שהזכיר את הדבר, והמדקדקים אינם סופרים עד צאת הכוכבים, וכן ראוי לעשות. לכתחילה צריך להמתין לצאת הכוכבים. אבל מעיקר הדין אפשר גם בבין השמשות. מה יעשה אדם שמתפלל בבית הכנסת וסיימו תפילת ערבית בבין השמשות? אם יש חשש שאנשים יחזרו הביתה וישכחו ולא יברכו, אז עדיף כבר בבית הכנסת לברך ולספור בבין השמשות, כי יש סיכוי גדול שלפחות חלק מהציבור כשיגיעו הביתה ישכחו את העניין. אבל אדם שהוא מדקדק במצוות והוא מתפלל בבית הכנסת שעכשיו בבין השמשות מברכים וסופרים את העומר, אבל הוא רוצה לקיים לכתחילה בצאת הכוכבים, מה יעשה? יוכל לעשות תנאי. בבית הכנסת יספור בלי ברכה. הרי הברכות אינם מעכבות, אז יספור בלי ברכה. אבל לפני שהוא סופר, שיאמר כך, אני כעת סופר בתנאי שאם אשכח בלילה בבית לברך ולספור, אז אני יוצא ידי חובה בספירה של עכשיו. אבל אם אזכור בלילה לברך ולספור בבית לאחר צאת הכוכבים, אז אני מכוון עכשיו לא לצאת ידי חובת המצווה. אני סתם אומר היום יום אחד, או יום שני, או יום שלישי, לא מכוון לצאת ידי חובה. זאת אומרת, מכוון בפירוש שלא לצאת. באופן כזה, כשעושה את התנאי, יכול בבית הכנסת לספור בלי ברכה, ואחר כך כשמגיע הביתה, אם הוא נזכר לאחר צאת הכוכבים, מברך וסופר. ועל ידי התנאי הוא הרוויח שכשעכשיו הוא מברך וסופר, התבטלה הספירה הראשונה שלו שהוא ספר בלי ברכה, והוא מקיים את המצווה בהידור שהוא מקיים לאחר צאת הכוכבים. מאחר ולהלכה נפסק שספירת העומר היום רק מדרבנן, לכן לכתחילה, כשאדם אומר את הלשם ייחוד, יש בהרבה סידורים מזכירים בלשם ייחוד, הנה אנחנו באים לקיים מצוות עשה מדאורייתא וספרתם לכם ביום הראשון, לא כדאי לומר את הנוסח הזה, אלא רק יאמרו אנחנו באים לקיים מצוות ספירת העומר. בלי מצוות עשה, כמו שכתוב, וספרתם לכם, כי המילים האלה נכונות לדעת הריף והרמב״ם, שספירת העומר היום היא דאורייתא. אבל מכיוון שלהלכה ספירת העומר מדרבנן, כך פסק מרן השולחן ערוך, אז רק יאמרו אני בא לקיים מצוות ספירת העומר. בלי להוסיף וספרתם לכם וכו'. בכל זאת, מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על ספירת העומר. אם זה מדרבנן, איך מברכים וציוונו? כמו כל המצוות דרבנן, שאפשר לברך עליהם וציוונו. הגמרא שואלת מסכת שבת, דף כ"ג, שואלת הגמרא, איך מברכים על נר חנוכה וציוונו? היכן ציוונו? אומרת הגמרא, ציוונו בלא תסור. הצטווינו בתורה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. יש שם גם עוד פסוק שהגמרא מביאה. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך, שזה נכלל גם כן בעניין הזה. אז נמצא שאנחנו מחויבים לשמוע לדברי חכמים מהתורה. התורה ציוותה אותנו לשמוע לדברי חכמים. ממילא כשהאדם מקיים מצווה מדרבנן, כמו מקרא מגילה, הדלקת נרות שבת, נטילת ידיים, נרות חנוכה, וכן גם ספירת העומר בזמננו, מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. כי הקדוש ברוך הוא ציוונו לשמוע לדברי חכמים. לכן הברכה היא נכונה, אף על פי שספירת העומר היום מדרבנן. אדם ששכח ולא ספר בלילה, יכול עדיין ביום גם כן לספור רק בלי ברכה. הברכה היא בלילה, וזה לכתחילה צריך מאוד להקפיד לברך בלילה, לברך ולספור. עוד דבר חשוב להקפיד, מכיוון שכתוב שבע שבתות תמימות תהיינה, שיהיה תם, שיהיה מושלם, שיהיה שלם, לא להתעכב בלילה עד שעה מאוחרת בספירת העומר. מיד לאחר צאת הכוכבים, לספור. התוספות במנחות סמכוו, כל כך רואים חשיבות בעניין הזה של התמימות, עד כדי שיש שם דעה אחת, תוספות דחו את הדעה הזאת, אבל יש דעה אחת, שלכתחילה עדיף בבין השמשות. קודם ראינו שרק בדיעבד בין השמשות, לכתחילה בצאת הכוכבים. אבל יש דעה בתוספות שעדיף לפני צאת הכוכבים לברך כדי שהספירה תהיה שלמה. שיהיה לך 24 שעות שאומר היום יום אחד, היום יום שני לא אומר. אז להלכה לא כך, להלכה ממתינים לצאת הכוכבים, שיהיה הזמן הנכון. אבל לפחות נלמד מזה עד כמה צריך להיזהר שלא לאחר את הספירה.
מיד הגיע הזמן, כמה שיותר בהקדם, יזדרז לספור. גם חצי שעה לפני כן אסור לאכול סעודה או קבצה של עוגה, שלא יתרד וישכח אחר כך לברך ולספור. אז יקפיד, מגיע צאת הכוכבים, מיד יזדרז לברך ולספור כדי לקיים את המצווה כראוי. אדם שעבר הלילה, יש לו את כל הלילה לברך ולספור. עבר הלילה, לא ברך ולא ספר. למחרת, יש לו את כל היום שיכול לספור בלי ברכה. לכן נהגו הרבה בתי כנסת, מנהג טוב, שבתפילה, בסיום התפילה או לפני אשרי, מזכירים, היום כך וכך לעומר. מה המטרה שמזכירים את זה בבוקר? כולם יצאו ידי חובה אתמול בלילה. חוששים שמה יש בקהל מישהו שלא, או שיזדרז לצאת מיד אחרי התפילה, ולא ספר את העומר. או שיתפלל ביחיד מסיבה כלשהי תפילת ערבית, ושכח לספור את העומר. לכן מזכירים בבוקר, כדי שאם מישהו שכח, יוכל עכשיו לפחות לתקן, עצם זה שהוא סופר בלי ברכה, יוכל את הלילות הבאים להמשיך לברך ולספור כרגיל. יש בתי כנסת שנהגו לספור את ספירת העומר לאחר קדיש תתקבל של ערבית. סיימו את העמידה, אומרים יהי שם, קדיש תתקבל, ואז אומרים את הספירה. בירושלים לא נהגו כך. בירושלים נהגו אחרי עלינו לשבח, מסיימים תפילת ערבית לחלוטין, ורק אז סופרים את העומר. אלה שסופרים לאחר קדיש תתקבל מרוויחים דבר גדול, שאנשים שמזדרזים בעלינו לשבח לצאת, עלולים להפסיד ספירת העומר. הם לא זוכרים שעכשיו יש ספירת העומר. אם היו זוכרים, היו מתעכבים. אבל יש כאלה לקראת סוף עלינו לשבח, מזדרזים כבר לצאת. אבל כשיש את הספירה לאחר קדיש תתקבל, מרוויחים את העניין הזה. שכך כל האנשים נמצאים ואף אחד לא מפסיד. בכל זאת, בירושלים שכך נהגו, כך נהגו לאחר עלינו לשבח, וכך מקומות אחרים, אם זה המנהג שלהם לאחר עלינו לשבח, כל מקום ימשיכו כפי מנהגם. יש כאלה עושים לפני עלינו לשבח. בכל מקרה, כל מקום עושה כפי מנהגו. מה קורה במצב שאדם לא ספר בלילה, וגם ביום לא ספר, ולמחרת בלילה פתאום סופרים את העומר, נזכר, אתמול הפסדתי, 24 שעות עברו ולא ברכתי ולא ספרתי. האם יכול עכשיו הלאה להמשיך ולספור עם ברכה? יש בזה מחלוקת ראשונים, באמת תלויה המחלוקת. האם כל ספירת העומר, 49 ימים, זו מצווה אחת, כמו שרשרת שמורכבת מחוליות חוליות, 49 חוליות, או שכל יום מצווה בפני עצמה. כל יום זה תכשיט בפני עצמו, בלי קשר לימים האחרים. הנפקא מינה בזה, אם נאמר שכל יום הוא תכשיט בפני עצמו, כל יום זו מצווה בפני עצמה, הפסיד את המצווה של אתמול, יש לו את המצווה של היום. יכול היום לברך ולספור וכך מדי יום, אף על פי שהפסיד יום אחד. אבל אם נאמר שכל ימי ספירת העומר זו מקשה אחת, שרשרת שמורכבת מחוליות חוליות של מצוות שמרכיבות מצווה אחת מושלמת. מה קורה אם חוליה אחת נקטעה? כל השרשרת נהרסה. אין טעם שימשיך לספור עם ברכה, מאחר שזהו, קטע את כל השרשרת. לכן, מה אנחנו עושים למעשה? מכיוון שיש בזה מחלוקת, למעשה אנחנו עושים, אם אדם שכח לספור, לא ספר בלילה וגם לא ביום, מכאן והלאה, סופר בלי ברכה. למה סופר בלי ברכה? אם הוא יברך, הרי ייתכן שההלכה כדעת האומרים, שאם הפסיד יום אחד, קטע את כל המצווה. אז אם הוא יברך עכשיו, זה ברכה לבטלה. מצד שני, גם לא אומרים לו, אל תספור בכלל. לפחות ירוויח את המצווה לדעה השנייה. לכן אומרים לו, תמשיך לספור, אבל בלי ברכה. יותר טוב שיאמר לשליח ציבור או לחבר שעומד לידו, תכוון להוציא אותי ידי חובת הברכה. כי אם הוא עצמו מברך, זה חשש של ברכה לבטלה. אבל אם הוא שומע מאחר ומכוון לצאת ידי חובה, אין בזה בעיה של ברכה לבטלה. אז יכול לבקש מאחר, בברכה תוציא אותי אתה, ספירה, יספור אחר כך הוא בעצמו. אבל כל זה רק באופן שאדם יודע בוודאות שהוא הפסיד את הספירה של יום אחד. אבל אם הוא מסופק, הוא נזכר שאתמול הוא התפלל, אבל הוא לא זוכר. האם בתפילת ערבית אחר כך אני ספרתי ספירת העומר או לא ספרתי? את זה הוא לא זוכר. כמה שמנסה להיזכר, לא זוכר. יש לו ספק אם הוא הפסיד יום אחד או לא הפסיד. באופן כזה אומרים לו, תמשיך לספור עם ברכה. למה? למה לא אומרים כאן ספק ברכות להקל? כי יש לנו פה ספק ספקה. ספק אחד, אולי הוא ספר, אולי הוא לא ספר, אבל ייתכן שהוא ספר, וממילא הוא יכול עכשיו לספור עם ברכה.
וגם אם נאמר שהוא באמת לא ספר, אולי הלכה כדעת האומרים שכל יום מצווה בפני עצמה, וגם אם הוא הפסיד את אתמול, יכול עכשיו לברך ולספור. אז מצד הספק ספקה, אומרים לו תמשיך לספור עם ברכה. רק אם ברור לו שעבר עליו יום שהוא לא ספר, אז אומרים לו תספור מעכשיו בלי ברכה. אבל אם הוא עצמו מסופק, אז יש לנו שני ספקות. ספק ספקה, אומרים לו תמשיך לספור עם ברכה. נשים לא מברכות על ספירת העומר, ולכתחילה אפילו בלי ברכה גם לא יספרו בכלל. כך כותב בן איש חי בספר רב פעלים, שעל פי הסוד ספירת העומר זה לא עניין ששייך לנשים, לכן לא יספרו בכלל. אף על פי שיש לנו דין שאישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, אבל אם היא רוצה לקיים את המצווה רשאית, ולדעת רבנותם יכולה גם לברך. כך מנהג האשכנזיות. אשכנזיות נהגו שכשהיא מקיימת מצוות עשה, למשל לולב, היא פטורה ממצוות לולב, זה מצוות עשה שהזמן גרמה. אבל אישה אשכנזיה שרוצה לקחת את הלולב ולנענע, אומר רבנותם, יכולה גם לברך. היא פטורה, אבל אם היא רוצה לקיים, מברכת על המצווה. וכך נהגו עדות אשכנז. אבל הספרדים, אם היא רוצה לקיים את המצווה, יכולה לקיים את המצווה בלי ברכה. היא מברכת, ברכה לבטלה. כך מנהג הספרדים כדעת הרמב״ם. לכן, זה נכון בכל המצוות שהן קשורות למצוות עשה שהזמן גרמה. אבל לגבי ספירת העומר, אומר הבן איש חי שעל פי הקבלה, אישה לא תספור בכלל. לא רק בלי ברכה, לא רק עם ברכה, אפילו בלי ברכה, אישה לא תספור ספירת העומר. ילד, מדין מצוות חינוך, אף על פי שלא הגיע לגיל בר מצווה, צריך כל יום לברך ולספור. צריך להתחנך למצוות. אז אומרים לו, מזכירים לו שיברך ויספור. מה קורה בילד ששכח לילה ולא ספר, וגם למחרת ביום לא תיקן. עבר עליו יום שהוא לא ספר ספירת העומר. האם גם נאמר לו שתמשיך לספור בלי ברכה? התשובה היא שלא. לגבי ילד, יכול להמשיך לספור עם ברכה. אומרים לו, תמשיך לספור. כי חלק מהחינוך שלו, שיתרגל לספור, זה שהוא שכח, ילד, קורה ששוכח. אבל לעניין החינוך שלו, ממשיך לברך ולספור. לעומת זאת, קטן שיגדיל בימי הספירה. ילד שהיום הולדת שלו, נולד בימי ספירת העומר. נמצא שמתי הבר מצווה שלו, מתי חייב במצוות? בימי ספירת העומר. והילד דקדק, יודע עוד מעט יש לו בר מצווה, אז מפסח דקדק יום יום ספר ספירת העומר, ברך הכל עשה כמו שצריך. הגיע יום הבר מצווה שלו, אומרים לו מהיום תספור בלי ברכה. אבל הוא אומר, אבל אני עד עכשיו ספרתי ברצף וברכתי, לא הפסדתי, למה צריך לספור מעכשיו בלי ברכה? כי עד עכשיו כל הברכה והספירה שלו הייתה רק מדין חינוך, לא מצד שהוא מחויב מן הדין, רק מצד מצוות חינוך. שזה אמנם מדרבנן מחויבים, אבל אין לו את המשקל של המצווה עצמה. לכן, כשנעשה בר מצווה, אומרים לו מכאן והלאה, תמשיך לספור בלי ברכה. כי לפי דעת האומרים שכל ספירת העומר זו מצווה אחת כמו שרשרת, אז כשחלק התנתק, למה התנתק? כי עד עכשיו הוא לא היה מחויב במצוות, מעכשיו הוא מתחייב במצוות. ממילא לא שייך שימשיך ויספור עם ברכה. אף על פי שיש פוסקים שרצו לומר שכן יכול להמשיך ולספור עם ברכה, והביאו לזה כמה טעמים, כך דעת הרב בן ציון אבא שאול ואחרים, אבל מרן הרב עובדיה יוסף פסק, שיש בזה ספק ברכות להקל, ולכן ימשיך לספור, אבל בלי ברכה. אז את המצווה הוא ממשיך לקיים, רק מצד הברכה לא יברך, הרי ברכות אינם מעכבות, כדי שלא ייכנס לחשש של ספק ברכה לבטלה. בספר שולחן ערוך הרב, של הרב שניאור זלמן מילדי, כותב שמכיוון שיש אומרים שמצוות אינן צריכות כוונה. אדם ששמע את השליח ציבור, שהוא מברך וסופר, יצא ידי חובה. אף על פי שהוא לא התכוון לצאת ידי חובה, אבל מכיוון שיש אומרים שמצוות אינן צריכות כוונה, ולפי דעתם הוא יצא ידי חובה, לא יוכל אחר כך לספור בעצמו, אלא יצטרך לספור בלי ברכה. כי ספק ברכות להקל. אף על פי שמעיקר הדין לא כך. מצוות צריכות כוונה, להלכה נפסק שמצוות צריכות כוונה. אבל הוא בשולחן ערוך הרב חושש לדעת האומרים, מצוות אינן צריכות כוונה, ולכן הוא אומר, כששומע את השליח ציבור מברך וסופר, יש לחשוש שאולי הוא כבר יצא ידי חובה, אז איך עכשיו יחזור ויברך עוד הפעם? לכן הוא אומר, יספור בלי ברכה. ההלכה לא כך.
אבל בכל זאת, כדי להיות חלק לגמרי בעניין הזה, הטוב ביותר, כך כותב מרן הרב עובדיה בספר חזון עובדיה החדש, שהטוב ביותר שביום הראשון של ספירת העומר, ואם לא אמר ביום הראשון, אז בימים שאחרי, מתי שהוא נזכר או לומד את העניין הזה, כדאי שיעשה תנאי. התנאי שיאמר, אני מתנה שכל מה שישמע שליח ציבור או בן אדם אחר שמברך וסופר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה. יאמר את זה במילים שלו, שהוא מתכוון שלא לצאת ידי חובה. כי גם מי שאומר מצוות אינן צריכות כוונה, שיוצא ידי חובה, אף על פי שלא התכוון לצאת, זה באופן שהוא שמע בלי להתנגד. אבל אם הוא אומר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה, הוא לא יוצא ידי חובה. לכן הוא אומר, לכתחילה יעשה את התנאי הזה, אומר, כל מה, לא צריך כל ערב בפני עצמו, אלא ביום הראשון של הספירה, או באחד הימים שנזכר או לומד את ההלכה, יאמר, אני מתנה שכל הימים האלה בשנה הזו של ספירת העומר, כשאני שומע מאחרים, לא מתכוון לצאת ידי חובה. אלא אם כן, קרה משהו שהוא כן צריך, אז יאמר בפירוש, אני מתכוון לצאת. למשל, כמו אם נקטעה לו לילה אחד, יום אחד שהוא לא ספר, שאז הוא כן צריך לשמוע ולצאת, אז יכול שוב לשנות את התנאי. אבל ככה, כשהוא ממשיך, שזוכר בעצמו לברך ולספור, אז גם כששומע מאחרים, לא יצא ידי חובה. למה באמת בדורות הקודמים לא הזכירו את ההלכה הזאת? בדורות הקודמים, עד זמנו של הישא ברכה, שהיה ראשון לציון, הרב יעקב שאול אלישר, המנהג היה שכל הציבור ביחד היה אומר ברכה וספירה. לא כמו היום שיש בהרבה מקומות שנוהגים שמסיימים את מה שקשור לתפילה, ואז השליח ציבור אומר לשם ייחוד, מברך, סופר, ואחר כך כל הציבור. זה מנהג שהוא די חדש. גם עד היום יש הרבה עדות שכל הציבור מתחיל ביחד את הברכה והספירה. לא ממתינים לשליח ציבור, לא שומעים את השליח ציבור ואחר כך סופרים בעצמם, אלא מיד כולם ביחד מברכים וסופרים. וכך נהגו בעבר. למה שינו את זה? כותב הישא ברכה, כשראו שיש הרבה מהציבור שטועים ומתבלבלים. לא זוכרים את המספר הנכון. כי כל אחד סופר לעצמו, אז זה אומר מספר כזה, אומר מספר אחר, ואחד מתקן את השני. לכן תקנו את העניין הזה שהשליח ציבור יברך ויספור, כולם שמעו את הספירה הנכונה, השליח ציבור יש לו יותר אחריות, אז הוא יותר מדייק, ואם טעה מיד מתקנים אותו, אבל לפחות כל הציבור יודע כעת מהי הספירה הנכונה. וממילא כולם אחר כך כשהם מברכים סופרים בצורה מדויקת. זו הסיבה שבזמנו של הישא ברכה התחילו את המנהג הזה, והוא אומר שהוא גם לא יצא כנגד המנהג, כי ראה שיש בזה תועלת, יש בזה טעם נכון מה שעשו לשנות. אבל ממילא זה גרם לנקודה שמעלה שולחן ערוך הרב, שלדעת האומרים מצוות אינן צריכות כוונה, כששמע את השליח ציבור, יצא ידי חובה, אז איך עכשיו הוא יברך? לכן אומר הרב שהטוב ביותר שיעשה את התנאי הזה, שכל מה שהוא שומע מאחרים, הוא רוצה שלא לצאת ידי חובה. שעל דעת זה הוא שומע שלא יצאת ידי חובה, ממילא באופן כזה, זה בסדר. עוד הלכה שנוגעת לעניין הזה של ספירת העומר, אדם שמהרהר את המספר, לא יצא ידי חובה. לכן הוא יכול אחר כך לברך ולספור, כי ההרהור לבד הוא שום דבר. מה שאין כן אדם שכותב היום כך וכך לעומר, אחר כך הוא לא יוכל לברך. למה? כי לדעת כמה פוסקים, כשהאדם כותב יצא ידי חובה של ספירת העומר. מאיפה לומדים את זה? מהלכות ברכת התורה. מרן כותב בהלכות ברכת התורה, אדם שמהרהר בדברי תורה, קם בבוקר ועדיין לא אמר ברכות התורה. והוא מהרהר בדברי תורה, לא חייב לברך לפני כן, כי הרהור לאו כדיבור דמה. מה שאין כן אדם שכותב דברי תורה, אומר השולחן ערוך שזה כמו שהוא מדבר, ולכן צריך לברך ברכת התורה לפני שהוא כותב דברי תורה. ממילא, מזה אפשר ללמוד, גם לעניין של ספירת העומר, שהאדם שכתב היום כך וכך לעומר, זה כמו שהוא דיבר, אז איך אחר כך הוא יברך ויספור? אף על פי שהברכי יוסף, מרן אחידה בברכי יוסף, הוא אומר שגם אדם שכתב לא נחשב כאילו הוא ברך. אבל על כל פנים, יש לחשוש לעניין הזה. עד כאן לעניין דיני ספירת העומר. מה שנוהגים מנהגי אבלות בימי העומר, זה דבר שהוא לא קשור לעניין של הספירה עצמה.
הרבה דורות לא נהגו מנהגי אבלות. רק לאחר שמתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, זה היה לפני קרוב ל-2,000 שנה, מתי חי רבי עקיבא? בר כוכבא היה בזמנו של רבי עקיבא, ומיד לאחר החורבן היה מרד בר כוכבא, ורבי עקיבא חי באותה תקופה, רבי עקיבא ראה את בית המקדש חרב. זאת אומרת, לפני קרוב ל-2,000 שנה, אז מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, על שלא נהגו כבוד זה בזה, והיה העולם שמם. רבי עקיבא תכנן, לאחר שהוא לימד את ה-24,000 תלמידים שהפכו להיות גדולי עולם, אחרי שאלה נפטרו, לקח 5 שביניהם היו רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יוסי ואחרים. רואים עליהם איזה גדולי עולם היו. אם היו 24,000 תלמידים כאלה, הוא התכוון לפזר אותם בכל תפוצות ישראל אחר חורבן בית המקדש ולשקם את התורה מחדש. אם התוכנית שלו הייתה קיימת, עם ישראל היום היה נראה אחרת לחלוטין מבחינת הרמה הרוחנית. רק 5 שנשארו, כמה תורה יצא מהם. היה העולם שמם. זו הסיבה שאף על פי שבהיסטוריה שלנו היה הרבה צרות לעם ישראל, לא כל פעם שנפטרו תלמידי חכמים או הרבה יהודים, נהגו מנהגי אבלות כל כך הרבה זמן. פה זה איזה פרק זמן ארוך, שנוהגים כל ישראל מנהגי אבלות. למה? כי זה לא רק על הפטירה של הצדיקים, אלא גם על החורבן של התורה, כתוצאה מהפטירה שלהם, של 24,000 תלמידי רבי עקיבא. וזה גם מוסר לאדם לעשות חשבון נפש, עד כמה אצל הקדוש ברוך הוא המשקל שבין אדם לחברו הוא משקל גדול. שהיו גדולי עולם, וכל קיום התורה עמד עליהם, ובכל זאת נפטרו כולם, לא שביזו אחד את השני, על שלא נהגו כבוד זה בזה. לפי גדולתם, היו צריכים לנהוג כבוד יותר מאחרים. כמה שאדם יותר גדול, גם צריך להתנהג בצורה יותר גבוהה. ונפטרו כולם באותה תקופה, עד פרוס עצרת. מה זה עד פרוס עצרת? לא אמצע עצרת. אם ניקח מפסח עד עצרת, זה 50 יום, האמצע זה 25 ימים. לא זה הכוונה. אלא פרוס עצרת, הכוונה, עד חצי חודש, כוונה פרוס של חודש, חצי חודש לפני עצרת. חצי חודש זה 15 יום. משבועות 15 יום לאחור, זה בדיוק יום למדלת לעומר. לכן, עד לג בעומר נוהגים מנהגי אבלות, מחג הפסח ועד לג בעומר, אף על פי שיש בזה מנהגים שונים, אבל המנהג אצלנו מחג הפסח ועד לג בעומר נוהגים מנהגי אבלות. כעת נעבור לדינים של האבלות שנוהגים בימי הספירה. מה שקראנו קודם זה בסימן תף פטט, נעבור כעת לסימן תף צדי גימל. דינים הנוהגים בימי העומר ובו דלת סעיפים. אומר השולחן ערוך, נוהגים שלא לישא אישה בין פסח לעצרת עד לג לעומר, מפני שבאותו זמן מתו תלמידי רבי עקיבא. אבל לארס ולקדש שפיר דמה, ונישואין נמה, מי שקפץ וכנס, אין עונשים אותו. נוהגים שלא להסתפר עד לעומר, שאומרים שאז פסקו מלמות, ואין להסתפר עד יום למדלת בבוקר, אלא אם כן חל יום למדגימל בערב שבת, שאז מסתפרים בו מפני כבוד השבת. אגה, כותב הרמ"א, ובמדינות אלו אין נוהגים כדבריו, אלא מסתפרים ביום למדגימל, ומרבים בו קצת שמחה, ואין אומרים בו תחנון, ואין להסתפר עד למדגימל בעצמו ולא מבערב. מי הוא? אם חל ביום ראשון, נוהגים להסתפר ביום שישי לכבוד שבת. ומי שהוא בעל ברית או מל בנו, מותר להסתפר בספירה לכבוד המילה. ממשיך השולחן ערוך בסעיף ג', יש נוהגים להסתפר בראש חודש אייר, וטעותו בידם. נהגו אנשים שלא לעשות מלאכה מפסח עד עצרת, משקיעת החמה ואילך. עד כאן הדברים שכותב השולחן ערוך. אז אומר שנוהגים שלא לישא אישה, בימים האלה שמי פסח ועד יום למדלת לעומר. שם כתוב שמתו תלמידי רבי עקיבא עד פרוס עצרת. בפרוס עצרת פסקו מלמות. מה זה פרוס עצרת? לא חצי מעצרת, כלומר שתיקח מפסח ועד שבועות, שזה 50 יום, ותחצה אותו לשניים, שזה 25 ימים. פרוס עצרת, הכוונה פרוס חודש, לפני עצרת, חצי חודש לפני עצרת. חודש זה 30 יום. חצי עצרת, חצי חודש זה 15 יום. אז 15 יום לפני חג השבועות, זה יוצא בדיוק למדלת לעומר. שאז פסקו מלמות, וממילא ביום למדלת לעומר אפשר להסתפר, אפשר להתחתן.
הספרדים מקפידים שביום למד ג' עדיין לא לשאת נשים ולא להסתפר, עד שיגיע יום למד ד' בבוקר. רק בשעת הדחה גדולה, באופן שאדם לא מוצא אולמות לתקופה ארוכה אחרי למד ד', חתונה עלולה להידחות, יש כל מיני סיבות שרוצים דווקא ביום למד ג' בלילה, אז אפשר גם לספרדים להקל בליל למד ד', אבל זה בשעת הדחה גדולה. לכתחילה ממתינים שיגיע יום למד ד', ואז מי למד ד' עצמו והלאה, אבל לא בליל למד ד', שזה יום למד ג' בלילה. אשכנזים נהגו כבר מל"ג בעומר שהם נושאים נשים. לגבי שמיעת כלי נגינה, כלי שיר, שולחן ערוך לא התייחס לעניין הזה של שמיעת כלי נגינה. כי באמת, במקום אחר כבר כתב בשולחן ערוך, שמאז שחרב בית המקדש, אם לא במקום שיש בו דבר מצווה, כמו חתונה, בר מצווה, ברית מילה, או סעודה שיש בה דברי תורה ורוצים לכנס את האנשים, ועל ידי שמביאים תזמורת, זה מעודד את האנשים לבוא ושומעים גם דברי תורה, אסור לשמוע כלי נגינה מאז שחרב בית המקדש. אבל כתבו הפוסקים של זמננו שהאיסור לשמוע כלי נגינה מאז שחרב בית המקדש הוא רק כשרואים את התזמורת. כשרואים את הכלי נגינה יש שמחה גדולה. אבל בדורות האלה הרי התחדש דבר שאפשר לשמוע כלי נגינה בלי לראות את התזמורת. כמו בתקליטורים וכן על זה הדרך, יש כלים שאתה לא רואה את התזמורת, אתה רק שומע את המנגינה. יש שרצו להחמיר גם בזה, לומר שמשחרב בית המקדש, גזרו חכמים שלא לשמוע כלי נגינה, מלבד בסעודה של מצווה. אז ממעלה יש שרצו לומר, גם בטפ יהיה אסור לשמוע את הדברים. אבל להלכה לא כך, להלכה, מכיוון שאדם ששומע כלי נגינה, זה לא כמו שהוא רואה את התזמורת. כשרואים הופעה של להקה, ממש עם כלי נגינה, זה שמחה גדולה. על זה גזרו חכמים שלא להתכנס לאיזה קונצרט, או להתכנס לאיזה ערב של זמר ושירה, שאין בו דברי תורה. אם יש בו דברי תורה, באים לשמוע דברי תורה, והכלי נגינה, התזמורת, מעודדת את האנשים לבוא, אז זה הופך את כל המעמד להיות מעמד של מצווה. אבל אם מוצאים רק ערב אחד של הופעה, ומביאים תזמורת וכלי נגינה ומנגנים שם, אז זו בעיה בהלכה. יש שרצו לומר שהאיסור הוא רק על נגינה בלי מילים, אבל היום שיש, שבדרך כלל כשעושים הופעות כאלה, המילים עצמם הם מילים של דברי תורה, של פסוקים, המילים של השירים. יש בהם פיוטים ודברי שירות ותשבחות או פסוקים, שאולי גם זה נחשב דברי תורה. אבל היתר הזה הוא לא חלק, לא ברור. לכן הטוב ביותר, שאם עושים ערב של שירה, שידאגו שתהיה דרשה מכובדת גם כן באותו ערב, שהציבור ישמע דברי תורה, ואז יש גם כלי נגינה, זה הופך להיות ערב של דברי תורה וערב של שמחה, שזה מרומם את כל המעמד, הדברי תורה שם מרומם את כל המעמד לעניין אחר. זה לגבי כל השנה. אבל בימים של ספירת העומר, נזהרים, כך פשט המנהג, נזהרים שלא לשמוע כלי נגינה. אפילו לא בטפ. כל השנה כולה, שזה רק עניין של חורבן בית המקדש, אמרנו כלי נגינה ממש לא שומעים. טפ נהגו להקל. אבל בימים של ספירת העומר או בין המצרים, בימים של האבלות עד למדלת בעומר, נוהגים שלא לשמוע כלי נגינה, גם לא דרך טפ וכדומה. אבל כל הדין הזה, שלא לשמוע כלי נגינה ושירים דרך טפ, זה דווקא אדם שנמצא במצב נורמלי. אבל אדם שנמצא בדיכאון, נמצא בעצבות גדולה, ואצלו לשמוע שירים הם ריפוי. מה שאסור לשמוע בימי הספירה את הכלי נגינה, זה באופן שהאדם מרגיש בסדר, אדם רגיל, ורוצה לשמוע בשביל השמחה. אומרים לו, אלוהים של שמחה, מתו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא, היה עולם שמם, עד היום התורה של עם ישראל לא באותה רמה כמו אם היו נשארים בחיים. אז לא מתאים לשמוח. אבל אם האדם זקוק לשמוע את הכלי נגינה, את השירים, כדי לצאת מהעצבות, מהדיכאון, זה משהו אחר. אם זה מגיע למצב שאצלו זה כמו תרופה, מותר לו. ובאמת כך העידו מדריכות שהיו בפנימייה בירושלים לבנות שבאו ממשפחות מצוקה, בנות בגיל תיכון, גם מגיעים יותר קטנים, אבל היו שם גם הרבה בנות תיכון,
ושאלו את הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, אמרו לו שהן נוהגות שם כל השנה, בגלל שהמקום באות בנות מבתים מאוד קשים, מאוד בעייתיים, אז הן נוהגות שבהפסקות יש במסדרונות, שירים ונגינה, כדי לשמח את הבנות שם. שאלו אותו, מה לעשות בימי הספירה? האם לא להשמיע שירים מצד מנהגי האבלות? אמר להם שלא, שמכיוון ששם, בפנימייה הזו, המטרה של השירים זה דרך של ריפוי, שבנות שבאו ממשפחות מצוקה ויש להם עצבות, והשירים האלה זה לא אדם מצב נורמלי שמחפש לשמוח, אלא זה תורם לרפואה שלהם, לבריאות הנפש שלהם. אמר להם שישמיעו שירים, כרגיל, כמו כל השנה, שישמיעו להם שירים. וכך גם כל אדם באופן פרטי שיודע אצלו שהשירים אצלו הם בגדר של רפואה, לצאת מעצבות ודיכאון, זה דבר שמותר. הקלו גם לערוצים שמשדרים לציבור שאינו שומר תורה ומצוות, וחששו שאם לא יש שם שירים בכלל, אז במקום לשמוע לערוצים האלה, ילכו אחר כך לשמוע ערוצים אחרים, אנשים שם עדיין לא בדרגה הזו של לדקדק בהלכה, עדיין לא שומרים שבת, אז ידקדקו בעניין של שמיעת שירים בימים האלה, אז כשאין להם שירים בשמחה פה, עלולים ללכת למקומות אחרים. גם התירו להם גדולי ישראל להשמיע את השירים, כי זה רק עניין של מנהג שנהגו, בפרט שאין פה כלי נגינה ממש, אלא רק שומעים את זה דרך הרדיו, דרך הטאפ, דרך הכלי תקשורת, גם בזה הקלו. אבל יהודי שומר תורה ומצוות, שהדליק ערוץ קודש שיש שם שירים, והוא יודע שלא שומעים שירים, כמובן שמיד יקבע או יעביר למקום אחר, ישמע דברי תורה, לא ישמע שירים, לא ייתן היתר לעצמו שאם יתירו לאחרים, אז מותר גם לו. זה היתר הוראת שעה שנתנו לצורך העניין. לגבי ברכת שהחיינו, יש הרבה שנהגו שלא לברך שהחיינו על פרי חדש בימי העומר ולא על בגד חדש. אבל מרן הרב עובדיה מחלק בין הדברים. הוא אומר שלגבי פרי חדש אין שום עניין להחמיר. ואדם יכול לאכול פרי חדש בימי העומר ולברך שהחיינו. לגבי בגד חדש הוא אומר שנכון להחמיר. נכון להחמיר שלא ללבוש בגד חדש בגלל ברכת שהחיינו שיש על זה, ואם יש צורך אז יכול באחת השבתות ללבוש את אותו בגד חדש ולברך עליו שהחיינו. אבל לגבי כניסה לבית חדש, אדם קנה דירה ורוצה להיכנס, אדם שרוצה לסייד את הבית בימי הספירה, זה אין שום בעיה, יכול להיכנס לבית חדש ויכול לסייד את הבית כרצונו. נאמר כעת כמה מילים בעניין הזה בכלל של הבן אדם לחברו, והימים האלה של ספירת העומר עם המשמעות של הדברים שיש בהם. כל תקופה כידוע יש עבודה רוחנית שאדם צריך לקחת את העניין הזה ולעבוד עליו באותה תקופה. למשל, שלושת ימי הגבלה וחג השבועות צריך לתת דגש גדול על התורה. כמו שנהגו בעולם הישיבות בהרבה מקומות, שבשלושת ימי הגבלה אין מצב שבית המדרש יישאר ריק מתורה. עושים תורנות כזו, ימים ולילות, אלה קמים ואלה ישנים ואלה באים, שתמיד יהיה כל תורה הומה בבית המדרש, שלושת ימי הגבלה לקראת מתן תורה. וכך קבלות שונות, כל אדם לפי דרגתו מקבל קבלות, זה זמן שיורד שפע לתורה, כך כותב הארי, שלא כל נס עשו ממנו חג, רק נס שידעו חכמי ישראל, שהוא נכנס לטבע של הבריאה, כמו חנוכה, פורים, וקל וחומר המצוות שהתורה תקנה אותם, זכר ליציאת מצרים, חג הפסח, חג השבועות, חג הסוכות, ראש השנה, כיפור, אלה דברים שמדאורייתא הוטבע בטבע הבריאה. הקדוש ברוך הוא הטביע בטבע הבריאה, שכל שנה ירד שפע לעולם מעין אותו השפע. אז זה לא רק במצוות דאורייתא, אלא אפילו בדרבנן של חנוכה ופורים, ידעו חכמים שהנס הזה כל שנה יורד לעולם מעין השפע של אותה תקופה. אבל ניסים אחרים, אף על פי שהיו ניסים גדולים, כמו שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון, לא הפכו את זה לחג, אף על פי שזה היה נס יותר גדול מקריאת ים סוף. כי חג מלשון מחוגה, שזה חוזר על עצמו, כל שנה יורד השפע מעין מה שהיה באותה תקופה. הימים האלה של ספירת העומר, הם ימים של עלייה רוחנית. עם ישראל יצא ממצרים, הכנה גדולה לקראת מתן תורה. כל יום יצאו משער טומאה, נכנסו לשער של קדושה, וכל שנה יורד השפע הזה בחזרה. האדם בימים האלה צריך לעבוד התבוננות פנימית על געגועים לתורה. להתבונן עם עצמו, איזו מתנה הקדוש ברוך הוא נתן לנו במתן תורה.
כמו שאבותינו בימים האלה כל כך היו צמאים ליום הזה, מחכים, מתי יתגלו לנו סודות התורה? מתי נדע את סודות הבריאה? עד אז לא היה להם הרבה מצוות. היה שבע המצוות שקיבלו הגויים, ועוד ברית מילה שהצטווה אברהם אבינו. אחר כך כשיצאו ממצרים, במראה קיבלו את השבת ועוד כמה דברים. אחר כך מעמד הר סיני קיבלו את כל השאר. אבל כל הספירת העומר היו בגעגועים עצומים מתי לקבל את התורה. זה לימים של עבודה פנימית שגם כל אדם צריך לפתח בתוך עצמו את ההתבוננות במעלת התורה, בערך התורה, ולהתגעגע ליום מתן תורה. זה כל החמישים יום של ספירת העומר. אבל בימים שמתו תלמידי רבי עקיבא, יש עוד עבודה רוחנית נוספת. שכל אדם צריך לזכור בימים האלה שאנחנו מתאבלים על מותם של תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה. לא היו מבזים אחד את השני, אבל לא מספיק מכבדים אחד את השני. כל אחד היה שקוע בתורה שלו, כל אחד היה שקוע בגדילה, בהתפתחות שלו. אז לא הבין ולא שם לב שצריך גם לרומם את השני, לכבד את השני. לא נהגו כבוד זה בזה, ולפי דרגתם נהנשו בעונש כזה חמור. זה גם זמן של עבודה שכל אחד צריך לעבוד על עצמו בתקופה הזאת, על בן אדם לחברו, לנהוג כבוד אחד בשני, שלא לא לבזות, שלא לזלזל. יש דברים שהאדם דש בעקביו, ואצל הקדוש ברוך הוא יש לזה משקל עצום. המלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים. אדם שמלבין פני חברו, מה פירוש מלבין? מה זה קשור ללבן? הגמרא אומרת, דאזיל סומכה ועתך עיוורה. הולך האדום ובא הלבן. כשמביישים בן אדם, ההתכווצות שיש לו בתוכו בלב, זה גורם לתנודה של דם בתוכו. הוא נהיה אדום, אחר כך נהיה לבן. הדם עולה לו לפנים ויורד חזרה. המילים יש להם כוח, יכולות לשנות מבחינה פיזית דבר אחר בגופו של האדם. אצל אנשים בעולם זה נראה שהוא לא עשה לו כלום. אז קצת נהיה אדום ונהיה לבן. אבל הוא לא הביא טרקטור והרס לו את הבית. הוא לא הביא סכין וחתך לו את היד. אתה רואה, מה שהיה הוא שיהיה, הכל נשאר אותו דבר. אצל הקדוש ברוך הוא זה נחשב סניף של שפיכות דמים. מעין רצח. כי התנודה של הדם, מה שאצלנו בחוץ לא ראינו דם נשפח, לא, אצל הקדוש ברוך הוא זה שפיכות דמים. כאילו שפך את דמו החוצה. זה סניף של רצח. אדם שמתבונן בזה כמה צריך להיזהר שלא לבייש את השני, אפילו לא ברבים, אפילו בינו לבין חברו. צריך להיזהר, כי אם אני גורם לו לתנודה בגוף של דם, של עצבות, של כאב, של מצוקה, זה כמו סעיף של רצח אצל הקדוש ברוך הוא, שיש לזה משקל עצום. ומזה גם נבין את ההפך, את הצד החיובי. אדם שמכבד את חברו, אדם שעושה לשני הרגשה טובה על הלב, משמח אותו, מייקר אותו, כמה האדם הזה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו רגישות לזולת, אצל הקדוש ברוך הוא זה תנאי למנהיגות. משה רבנו, מתי הקדוש ברוך הוא חתם שהוא ראוי להיות המנהיג של ישראל? אמנם כבר שנולד היה נשמה גבוהה, אבל לכל אדם יש בחירה, יכול לקחת את הכוח הגדול שהוא קיבל או לטוב או לרע. מתי נחתם על משה רבנו שהוא ינהיג את ישראל? בזמן שראה את הגדי שבורח מהצון. ורץ אחריו כי חשב שהוא בורח, מתחמק מהעדר. עד שראה שהוא מגיע למעיין מים ושוטה. ואז חס עליו, ממש כאב לו הלב, על הגדי הזה שככה רצתי אחריו, והוא היה צמא בסך הכל. והרים אותו על כתפו, והיה מדבר דברי פיוסים, והביא אותו ככה חזרה לעדר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש לך רגישות כזאת לגדיים, אתה תנהיג את עם ישראל. זאת אומרת שאצל הקדוש ברוך הוא רגישות לזולת, זה תנאי למנהיגות. משה רבנו היה גדול בכוחות שלו, בנתונים שקיבל. אבל ההחלטה שהוא ינהיג את עם ישראל זה רק אחרי שהוא הוכיח במעשה את הרגישות שלו לבעלי חיים, רגישות שלו לזולת. ואם כך לבעלי חיים, קל וחומר לבן אדם, שהוא נזר הבריאה. כשאדם מכבד את חברו, הוא עומד בניסיון לפעמים כן לומר, לא לומר, ייתכן שאצל הקדוש ברוך הוא זה המבחן של כל העתיד שלך. שעל ידי זה אתה תיכנס למסלול שירומם אותך לגבהים, ואם הוא לא עומד בניסיון, אז חס ושלום זה כיוון אחר לחלוטין. כמה חשוב שאדם ייתן את דעתו על הרגישות לזולת, ואם כך כלפי בני אדם אחרים, קל וחומר, כלפי רעייתו, כלפי בני משפחתו, מבשרך אל תתעלם, כמה שיותר קרוב לאדם, כך יותר מחויב. זה דבר שהוא נכון כל השנה. אבל בפרט בימים האלה של ספירת העומר, שהם ימים של התיקון של בן אדם לחברו.
אז מתו תלמידי רבי עקיבא על שלא נהגו כבוד זה בזה. היום התיקון לדבר שהאדם עובד על עצמו, מתקן את עצמו, לומד ספרים שעוסקים בעניין. יש אדם שהוא כעסן מטבעו. הוא אומר, מה אני יכול לעשות? אני כעסן, כך נולדתי. הוא רואה את האחרים שהם לא כעסנים כמותו. והוא לא יודע מה לעשות. כשאני כועס, אני פוגע, אני מעליב, אני לא בשליטה. פעם בנתניה אמר לי מישהו, אחרי אחד השיעורים שם, הוא אומר שכשהוא כועס, הוא מרגיש כמו מסך שחור יורד מול העיניים. הוא לא רואה כלום. ואז הוא עושה שטויות, אחרי שהוא מתפקח שוב, ורואה מה הוא שבר, הרס, הזיק לבני משפחתו. הוא אומר שהוא אכול, הוא כאוב, אבל בזמן שהוא כועס הוא לא שפוי, הוא לא יודע מה לעשות. אדם כזה שיקח ספרי מוסר שעוסקים בעניינים האלה, יש ספר שנקרא "הסר כעס מליבך", מהסדרה של תיקון המידות, שיש בו הרחבה על הדברים האלה של הכעס. יכול לקחת אורחות צדיקים, פלא יועץ, מסילת ישרים, עובד על המידות. כשאדם, אי אפשר בבת אחת להיות מלאך, אבל יעבוד על כך. יש עצה טובה שנותן פלא יועץ, הוא אומר שיקח מחברת, או היום עשו כבר ספרים עם כריכה, שכל הדפים בפנים ריקים, כמו ספר משלך. וכל דבר שאתה שומע בעניין הזה של גנות הכעס, כל עצה טובה שאתה שומע איך להתגבר על הכעס, תרשום לעצמך. יש אדם יכול לשמוע שעה שלמה דברים על כעס, אבל היו כמה משפטים שנגעו לליבו, כמה משפטים שתפסו אותו, אומר, זה מדבר אליי. טוב מאוד, תרשום לך את זה. יש אחר שהמשפט הזה לא דיבר אליו, דווקא עניין אחר דיבר אליו. תרשום, שירשום את המשפט שמדבר אליו. וכך הוא מחבר כמו ספר משל עצמו. כותב שם את החידושים, את הדברים שהוא שומע, מאמרי חז"ל, מה שאמרו שנשמתו מסתלקת ממנו, חלק מהנשמה מסתלקת ממנו. האריז"ל אומר שכשהאדם כועס מביא את דברי הזוהר, שבזמן כעס עלול אפילו להפסיד את זיווגו. אדם רווק שהיה אמור להינשא, להתחתן עם מישהי מסוימת, בזמן שהוא כועס, בגלל שהמדרגה של הנשמה משתנה אצלו, חלק מסתלק, ויש לו בת זוג מאוד חשובה שצריך להתחתן איתה, כי היא מתאימה לנשמתו. אבל כשהיא התחלף בנשמתו, כבר לא אותה דרגה, משהו זז ממנו, הוא לא ראוי לזאת, אז נותנים לו אחת אחרת, ירודה. על כעס של פעם אחת יכול להפסיד אפילו את בת זוגו. כמה הכעס משנה את ה... באדם שומע את הדברים, לומד אותם, רושם, גנות הכעס, עצות איך להתגבר. אחד הקשיים הכי גדולים שיש בכעס, שאין זמן להתכונן. כי הכעס, פתאום קרה דבר שלא מוצא חן בעיניו, והוא מתלהט. זה לא כמו אדם שהולך לעשות איזה עבירה, יש לו קצת זמן לחשוב. פה הוא פתאום, כמו שהדליקו אש והוא ניצט במהירות. זה עיקר הבעיה בכעס. אבל גם בזה יש עצות, יש פתרונות. עצה אחת למשל, שיכול להחליט לעצמו, שאם הוא כועס, הוא כונס את עצמו. מה זה כונס את עצמו? לא חייב להיות בכסף. אבל כונס את עצמו בדבר שהוא מסוגל להתמודד איתו, אבל הוא לא נוח לו. למשל, הוא אדם שלא אוהב לשתות תה. הוא אוהב כל בוקר לשתות קפה. כל בוקר שהוא קם שותה קפה, ואז הוא מתרענן. כך הוא רגיל שנים על גבי שנים. ואז הוא אומר לעצמו, אם עוד פעם אחת אני כועס, כמו שעכשיו צעקתי על אשתי או על העובד שלי, אם אני מגיע לדרגה כזו של כעס, שבוע שלם, במקום קפה אני שותה תה בבוקר נגד רצוני. אבל הוא מיד מתקומם, אני לא אוהב תה, נכון? אבל אני אשתה תה כדי לחנך את עצמי. זה לא קנס גדול. אבל אחרי שבוע שבאמת הוא ישתה תה במקום קפה כל בוקר, כששוב יכעיסו אותו והוא יבוא להתפרץ, פתאום הוא יזכר, רגע, אם עכשיו אני כועס, אחר כך אני אצטרך עוד הפעם לשתות שבוע תה. אז זה נראה דבר פשוט ושטותי אפילו, אבל זה עובד. זה עובד. כי אם היה יודע מה הוא מפסיד באמת בעולם האמת, בדרגה הרוחנית שלו, אם היה חי את הדברים, כמו שאמר החפץ חיים, שאם הגיהינום היה נמצא ליד רדין מצד ימין וגן עדן מצד שמאל, הוא היה גר ברדין. אז אמר, אם היו יוצאים עם הרכבת או עם העגלה ורואים מה שקורה בגיהינום מכאן, מה קורה בגן עדן מכאן? אומר, אף אחד לא היה חוטא. אבל המציאות היא לא כך. האדם לא רואה את מה שקורה בעולם שמסביב, בעולם הרוחני, אבל לפחות כשנותן לעצמו כנס בגשמיות, יש לו את הכוח להתמודד עם הדברים. וזה עיקר העבודה של הימים האלה של העומר, שהעבודה העצמית שמתגבר על העניין של בן אדם לחברו ומתקן את עצמו. עוד נקודה אחת נזכיר, ובזה נסיים. יש היום שקוראים לילדים בשם עומר או עומרי, וכן על זה הדרך. מנסים לקחת שמות חדשים. עומרי זה נשמע שם חדש,
אבל זה לא חדש. עומרי הוא שם לא טוב. כל אדם שנקרא בשם עומרי צריך להזדרז להחליף את השם. מי היה עומרי? עומרי היה אביו של אחאב, אחאב בן עומרי. ועומרי המלך היה אדם מאוד בעייתי. לכן לא טוב לקרוא בשם עומרי לילדים, ואם קראו צריך לשנות את השם. עומר, אין בו שום דבר. אפשר, מי שנקרא עומר יכול להישאר עם השם עומר. הוא לא שם טוב ולא שם לא טוב. הוא שם ניטרלי כזה. הוא לא נותן משהו מיוחד לילד. אבל מה זה עומר? זה כמו שיש היום גרם, יש קילו, קראו לילד בשם קילו. זה הרעיון. עומר. יש שנבהלים מהעומר, ספירת העומר, חוששים שזה אולי עניין של אבלות, אבל זה לא נכון. עומר זה לא קשור. אם קראו לשם עומר, לא נחשב שם של עצבות או שם של בעיה, אלא זה עניין של מידה. שהיו לוקחים את העומר של השעורים ומניפים את העומר בבית המקדש. אבל בכלל צריך לדעת כל הנושא הזה של שמות, נושא מאוד חשוב שכשקוראים שם לילד, חשוב לתת לו שם עם משמעות טובה. המדרש אומר שהטוב ביותר לתת שמות על שם אבותינו. למה? כי השמות של אבותינו יש בהם משקל רוחני גבוה. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, כך גם שמות של צדקניות, של גדולות האומה. אלה שמות שכשנותנים אותם לילד, נותנים לו שפע גדול. לא כמו היום שחושבים להמציא שמות חדשים, אבל בפועל השמות החדשים האלה, מה הם נותנים לילדים? השמות של אבותינו, שגם נגאלו ממצרים, אחת הסיבות שלא שינו את שמותיהם, לא חיפשו שמות מודרניים, שמות של גויים, אלא הקפידו לשמור את השמות הקדומים, דור אחרי דור, רואים גם בשושלת נשיאי ישראל. הבן נקרא על שם הסבא, וכך מדורי דורות. כשנותנים שם לילד, צריך לדעת, מחברים את נשמתו לצינורות שפע רוחניים. כל אות זה צינור שפע רוחני. וכשנותנים שם על גדולי ישראל, מחברים את הילד לגדולי הדורות, נותנים לו את השפע הרוחני שלו. בפרט אותם שנמצאים בחוץ לארץ, צריכים להקפיד עוד יותר לתת שמות עבריים לילדים. שילד יזכור כל ימי חייו שהוא נקרא אברהם, יצחק, יעקב, משה, שהוא שייך לעם ישראל, שחס ושלום לא יבואו לידי התבוללות בין הגויים. ואחת הסיבות שנגלו ממצרים זה שלא שינו את שמותיהם. השם יזכנו שנזכה במהרה לגאולה שלמה בחסד ורחמים, אמן ואמן. הוא נחת בעשרות ארצות, תורגם ב8 שפות, חולל שינוי באין ספור אנשים. הספר שהפך את העולם חוזר לעשות זאת שוב ובגדול, המהפך 2, מיתוסים בקריסה. ספרו החדש של הרב זמיר כהן מחבר רב המחר המהפך, הספר שחושף גילויים חדשים ומסעירים בזמננו במגוון תחומי המדע ומנפץ מיתוסים באמצעות תגליות מדעיות חדשות. הבריאה והמפץ, גיל העולם, מי גילה את הדינוזאורים, חזרה משערי מוות, איכות הסביבה ביהדות ועוד. להזמנות חייגו עכשיו 073-222-1250, 073-222-1250, המהפך 2.